אחרי שראינו איך ניתן לבנות אתר שמותאם למובייל, חשוב לראות איך אנחנו יכולים לבנות אתר אחד שניתן לגלוש אליו גם מדפדפן רגיל, מחשב דסקטופ, וגם ממכשיר מובייל עם דפדפן מובייל, והכל בתוך פרויקט MVC אתר אחד ויחיד. אז קודם כל, בואו נבנה קונטרולר רגיל שיש בו איזשהו אקשן רגיל שמותאם לדסקטופ. נוסיף כאן קונטרולר, נקרא לו Home. יש לנו פה פונקציית Index, נייצר עבורה View, Index, ונגדיר שאנחנו נמצאים בדסקטופ, Index, גם כאן וגם בטייטל. כעת בואו נבצע גלישה, נראה שאנחנו רואים את האתר כמו שצריך, אנחנו נמצאים בדסקטופ. בואו נשלב גם לייאוט מסוים, שגם הלייאוט יראה לנו שאנחנו בדסקטופ. יש לנו את הלייאוט, ובלייאוט נגדיר בבאדי איזושהי כותרת, שאנחנו נמצאים בדסקטופ, לייאוט. נגדיר פה איזשהו הוריזונטל רואו, נבצע גלישה, ונראה שגם הלייאוט כרגע מוצג כמו שצריך, וגם הדסקטופ מוצג כמו שצריך. נגדיר אפילו איזשהו סטייל, background color, light blue, נרפרש. נראה שכרגע האתר שלנו נראה בצורה רגילה בדפדפן רגיל. כעת אנחנו רוצים לבצע התאמה או להציג דף אחר עם לקוח גולש מדפדפן שהוא מותאם למובייל, דפדפן ששייך למובייל. אז איך אנחנו עושים את זה? אז יש לנו שתי שיטות. שיטה אחת אנחנו הולכים לראות בסרטון הזה, שבה אנחנו הולכים לבצע דפים באותו אתר MVC שלנו שמותאמים ספציפית למובייל. ואז אנחנו הולכים לראות איך בדיוק הדפים האלה הולכים להיות מוצגים כאשר הלקוח גולש ממובייל, והדפים הרגילים הולכים להיות מוצגים כאשר הלקוח הולך לגלוש מאפליקציית דסקטופ רגילה, מדפדפן דסקטופ רגיל. השיטה השנייה שאנחנו נראה בסרטון נוסף, זה בעצם שיטה שבה אנחנו בונים שני אתרים נפרדים לגמרי, ממש נפרדים, וכל אחד מותאם לסוג דפדפנים אחר. אחד מותאם לדפדפני דסקטופ, והשני מותאם לדפדפני מובייל. אז בואו נראה קודם כל בסרטון הזה איך אנחנו יכולים באותו אתר להציג שני ויואים שונים כתלות בדפדפן של המשתמש. בואו נסגור את זה, נסגור הכל, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקחת את הוויוא שלנו, לבצע copy-paste, להדביק אותו, ופשוט לשנות לו את השם כך שהוא יהיה אותו השם כמו הוויוא המקורי, עם הסיומת מובייל, וכמובן נקודה CSHTML. כעת אנחנו יכולים לבצע גלישה עם דפדפן מובייל, והוויו הזה הספציפי יתבצע. בואו נרשום בוויו הזה שאנחנו נמצאים במובייל. אין לנו צורך כרגע בכותרת בטייטל, ונעשה את אותו הדבר על הלייאוט. גם הלייאוט, דבר כזה ניתן לביצוע. נגדיר שהלייאוט הוא נקודה מובייל. ניכנס ללייאוט הזה. ונגדיר שאנחנו נמצאים במובייל לייאוט. עכשיו בואו נבצע גלישה לאתר. ואנחנו רואים שאנחנו בדסקטופ. למה בעצם אנחנו בדסקטופ? אז אנחנו בדסקטופ בגלל שהדפדפן עצמו מוגדר ככזה ששייך לעולם הדסקטופ. אינטרנט אקספלורר 10 רגיל לגמרי. בואו נלחץ על F12, נגיע ל-Development Tools. ב-Development Tools אנחנו יכולים לגשת ל-Tools ולשנות את ה-User Agent. ה-User Agent בעצם מאפשר לנו לקבוע איזה סוג דפדפן עכשיו מתבצעת גלישה עבורו. ובואו נלך כרגע לדפדפן אייפון. אז אנחנו הגדרנו שאנחנו כרגע ב-User Agent אייפון, כאילו שאנחנו גולשים מתוך אייפון. ונבצע רפרש. ונראה אוטומטית שעברנו למובייל.
אם אנחנו נחזיר את זה בחזרה לדיפולט, נבצע רפרש, נראה שאנחנו בדסקטופ. זאת אומרת שמה שקרה כאן בעצם זה שהפרויקט MVC יודע אוטומטית לזהות את ה-User Agent ולפי זה להביא את ה-View המתאים. במידה ואנחנו בדפדפן דסקטופ רגיל ואנחנו גולשים ל-View Index או ליתר דיוק ל-Action Index, בוא נניח נמצאת בקונטרולר הום, פרויקט MVC יאתר בתיקיית הום של Views את ה-view index.css.html ואותה הוא ירנדר ללקוח. במידה ואנחנו גולשים לאותה אקשן מדפדפן שהוא שייך למובייל, אז פרויקט MVC אוטומטית ייתר לנו את אותו ה-view אבל עם הסיומת מובייל ויחזיר את זה למשתמש. אז בואו לצורך הדוגמה נשנה את ה-layout של מובייל לכזאת שתצליח להציג לנו גם איזשהו jQuery שמותאם למובייל. בואו ניכנס רגע ל-jQuery מובייל, נלך ל-Downloads ונבצע הורדה של שלושת הלינקים שאנחנו צריכים להגדיר למשתמש בכדי שיוכל לראות את jQuery מובייל. ניתן לראות את הלינקים כאן, נבצע Ctrl-C, נדביק אותם ב-Layout, אבל שימו לב שאנחנו נמצאים ב-Layout של המובייל. ה-Layout הרגיל יהיה מוגדר שם כנראה jQuery רגיל. כעת נחזור ל-Index של מובייל ונגדיר פה מבנה של דף שמתאים למובייל. יש לנו div, data role page, div עם data role header, div עם data role content ועוד אחד עם footer, וכעת את ה-h2 הזאת נשים בהדר. ואנחנו רואים בעצם שאנחנו ביצענו עכשיו איזשהו UI שמתאים למובייל ב-view שמתאים למובייל. אוקיי, אז יש לנו פה את ה-content. בואו נבצע גלישה. אנחנו חזרנו לדסקטופ רגיל, F12, Tools, User Agent, אייפון. נרפרש את הדף, ונגיע כרגע לדף שמותאם למובייל. בואו נוסיף כאן פוטר, כלשהו, נניח copyrights. נרפרש, ולהלן אפליקציית מובייל או אתר שמותאם למובייל כאשר המשתמש גולש ב-user agent שמותאם למובייל. משתמש אחר גולש לאותו אתר עם דפדפן רגיל ומקבל את הדף הרגיל. ובעצם זאת השיטה הפשוטה ביותר לבצע גלישה לדפים שמותאמים לסוג של הדפדפן. אבל מה קורה אם יש לנו לדוגמה איזשהו view שמותאם רק לאחד מהם? בואו נסתכל רגע. נניח שאנחנו הולכים ובונים איזשהו view, נתחיל עם action,